אהלן, אנחנו עכשיו הולכים לדבר על נושא שמאוד כואב לי, זה יהיה סרטון קצר. תפסיקו להתעסק במודעות, זה נשמע מוזר. ברור שאני לא אגיד לכם אל תעשו מודעות, אבל תפסיקו להתעסק רק במודעות. למה אני אומר את זה? Who can spend the most to acquire a customer's wins? משפט של דן קנדי, משפט מוכר בעולם השיווק, והוא בעצם אומר שזה יותר מתרכז בעולמות המסחר בווליום גבוה, לדוגמה מי שקונה הכי הרבה נחושת, מן הסתם יקנה את הנחושת הזולה ביותר, אבל זה גם מאוד נוגע אלינו באי-קומרס. למה אני אומר את זה? טוב, יש לנו 4 שחקנים, כולם על אותו תקציב שיווק, כולם על אותו CPA. החובבן עם AOV 200 שקל, אין לו ריטנשן, זה ההכנסה שהוא מגיע אליה. המתקדם, ההבדל היחיד זה ה-AOV, החכם זה רק ה-LTV, והקריש יש לו גם AOV וגם LTV. החובבן 1.4 רוז, מפסיד כסף אחרי הוצאות ככל הנראה בישראל. מתקדם על האיבן, נלחם, עובד בשביל מרק צוקרברג. החכם מבין באמת בקאנד, מתחיל לקבל כבר צורה, רוז אולי 1.8 אבל הוא הרבה יותר יציב מ-1.7 של המתקדם. והקריש, קריש גם עם AOV גבוה וגם עם LTV גבוה, רוז 2, אפשר לעשות אחלה של סקיילים ברוז 2. אז למה קריש יכול לעשות סקייל? בגלל שהחובבן יכול להרשות לעצמו CPA even של 120 שקלים, בזמן שהקריש ב-190 שקלים. טוב, טעות נפוצה. יפה ששופיפיי מראה לנו את ה-conversion rate per sessions, כי שופיפיי בונים לנו את האתר, הם רוצים להראות לנו את הנתונים שמכריעים באתר. כשאנחנו רוצים להסתכל קצת יותר לעומק, אנחנו רוצים להבין מה ה-conversion rate על לקוחות שלנו שלא נכנסו לפי סשנים, כי לקוח יכול להיכנס 5 פעמים ולרכוש, אלא כמה אנשים נחשפים אלינו כקהל middle of funnel או bottom of funnel וקונים. נתון מעניין וצריך לשים עליו דגש גדול גם אחרי שהלקוח רוכש. מה שזה אומר בעצם ב-Session Conversion Rate זה הביצועים של האתר, וה-Customer Conversion Rate הם מונים במותג. אנחנו, Optimize, עושים אימייל ו-SMS אחראים ב-100% לדיבור, וזה מה שאנחנו יודעים לעשות. בין 25 ל-33% תוספת למחזור, בלי להוציא שקל נוסף על פרסום. אנחנו לוקחים את הטראפיק הקיים, לכן אנחנו צריכים עסקים שעושים מחזורים של לפחות 50-100 אלף שקל בחודש קבוע. עזרנו כבר לעשרות חנויות בארץ, עם ממוצע צמיחה של 27%, ואני מזכיר ללא הוצאה שיווקית. המודל שלנו, שותפות מלאה, 0% שקל, 0% דמי הקמה, אין לנו ריטיינר שאנחנו מבקשים, אין לנו דמי הקמה, אנחנו בונים הכל, מתחילים להרוויח, ורק אחרי שאנחנו מרוויחים, אנחנו לוקחים חלק קטן מההכנסות שלנו בלבד. אז, כמה ניקח? אם הכנסתי לכם 10,000 שקל, שילמתם 600 שקל, זאת אומרת 6% בלי אותיות קטנות, בלי בולשיט. אז יאללה, בואו נקבע שיחה, תשאירו פרטים כאן באתר, או שתקימו חשבון בפלשי, דברו איתי כאן באימייל, ב-SMS, בוואטסאפ, כל הפרטים בתיאור הסרטון, ונהיה בקשר, בואו נצמח ביחד.